עכשיו. אם לא כדאי קודם לקחת איזשהו זמן להתבסס בדבר אחד. איזה דבר? לא, לא יודעת. כן, בידע. Hearing the knowledge. הכל קשור והכל. Hearing the knowledge. להקשיב לידע. אני לא שמעתי יותר מדבר אחד פה בכל החמש שנים שאני... רק דבר אחד שמעתי. אני את עצמי. מה שאתה אומר, זה... לחפש את מי שם זה שחווה, מי שם שרואה, מי שם זה. זה נשמע שלא מוצאים אותו. ליצור מה. הנושא הוא אותו נושא. בגלל שזה... אשליה. זה... לאשליה, למרות שהיא לא קיימת, כשהיא מופיעה, היא נראית קיימת. ואם אני מזוהה איתה, אז אני בכלל לא יכול... אני לא יכול להכיר משהו כשאני מזוהה איתו. תראו, כשאתם חווים תגובתיות ואתם מזוהים עם התגובתיות, לא משנה מה אתם מנסים לעשות, אתם עדיין מזוהים עם התגובתיות. זה החוויה של כל אחד, לא משנה איך. לא משנה איך אתם תהפכו את זה, כולנו חווינו את זה. לא פעם אחת. אז זה אומר, אוקיי, בסדר. זה מה שזה עכשיו, וגם זה משתנה. וככה, משהו בתוכך מתחיל יותר יכולת לפגוש ולהיות עם ההזדהות. ואחרי שאתה עם ההזדהות, אתה פחות מפחד, אתה פחות בתגובה עם ההזדהות. ככל שאתה פחות בתגובה עם ההזדהות, פתאום אתה יכול לקחת פעולה סביב ההזדהות. פתאום יש לך ראייה שמתגלה סביב ההזדהות. כשאתה בתגובה ואותה מזוהה, אין מה לעשות. ואז זה חשוב, חשוב מאוד ללמוד להיות עם זה. כי ההרגל הוא avoid, להימנע, לא רוצה. מהתחושות שאתה מתכוון? כן. כן. הזדהות, הזדהות יכולה תחושה. הרי את בתגובה למחשבות שאת לא אוהבת, ותחושות שאת לא אוהבת. להישאר איתם נשק מוגל עד שהן חולפות? כן, ללמוד להיות עם מה שעולה. לא להגיב. גם אם אני מגיב, גם להיות עם זה. לא לזוז. אז זה השלבים ראשונים של מדיטציה. לא לזוז מהתחושה או לא לזוז פיזית כמו שאתה עושה? גם וגם? לא לזוז זה אומר... או לברוח מהתחושה הנעים. בעצם נפסיק ללמור, נפסיק להזדהות. לא, לא יכול. לא, אני מזוהה. זה לקבל את זה ולא להתנגד לזה? זה להפסיק להגיב. זה לראות את זה כמו שזה. זה שלב ראשון. ולא להתנגד לזה. זה הרבה מתרגולים במדיטציה. זה הדבר הראשון שכל התרגולים מטפחים. זה את היכולת לראות את זה כמו שזה. בלי רוצה שזה לא יהיה, או רוצה שזה יהיה אחרת. לראות את זה כמו שזה. כי אם אני לא יכול לראות את זה כמו שזה, איך אני עכשיו בכלל ניגש לזה? אני הרי לא רואה את זה, נכון? אני רואה את מה שאני רוצה שזה יהיה, אז אני לא רואה את זה כמו שזה. איך אני אעבוד עם זה? שכחו מזה, זה לא... זה לא אמיתי. אז זה הופך להיות משהו שהוא לא אמיתי, אם אני לא מקבלת את זה כמו שזה. לא, אני עיוור אם אני לא רואה את זה. אני עיוור. אם אני עצם המשקפיים צהובות, ואת רואה הכל צהוב, את לא רואה את זה כמו שזה. כשתראי שזה לא צהוב, עכשיו את תראי את זה כמו שזה. יש לך לעבוד עם מה שאת רואה. בסדר? רק פה זה אפילו לא צבע, זה מעוות, את זזה ממה שזה. מה זה אומר? את רואה משהו אחר ממה שזה. אני אתן דוגמה. אני בתגובה לתחושה. אני בטוח שאני בתגובה לתחושה, לא?
מה פתאום? אני בתגובה למחשבה שמפרשת את התחושה. אז אם אני לא רואה את זה, אז אני ממשיך לנסות לשנות את התחושה, לא? אז אני עיוור או לא? אני עיוור, אני לא רואה. איך אני אעבוד? איך עיוור יכול לראות מה זה צבע לבן? הוא לא יכול. יש, אני אתמול ראיתי שיש איזה המון טריקיות, כי עלתה לי שליליות, עלו לי כל מיני דפוסים, כאילו יש שם, כל מיני דפוסים, ועלתה לי הרבה שליליות, ואז בכלל פתאום ראיתי שמתחת לכל כל מה שקרה סביב השליליות הזאת, יש בכלל רגש שרוצה לעבור, ובעצם המלחמה הזאת עם השליליות היא מכסה על הרגש שאז פשוט נשכבתי ולא זזתי, ואז פתאום כל הרגש הציף אותי, ואז פשוט עבר וכאילו לא היה, וכל המחשבות השליליות נפסיקו. אז בעצם לפעמים מה שקורה שהמחשבות השליליות הן פשוט מכסות על איזשהו רגש שנמצא מתחת, ואנחנו מתעסקים עם המחשבות, אבל בעצם יש משהו אחר שאנחנו לא נותנים לו מקום פשוט. זה נקרא משמרים. זה מזין אחד את השני, זה משמרים. כן, אבל לא תמיד רואים את זה, שזה קורה, זה רק כשאני מתנגד למשהו, אני משמר אותו. כשמפסיק להתנגד, הוא מתפוגן לדבר. לא, כשהם מפסיקים להתנגד, השלב הבא, כל מה שלקוד, יצוף, רבותיי. זהו, בדיוק, פשוט זה יצא. אז מה? אז המחשבה אומרת, אני לא יודע, אני מפחדת מה יצוף, אז עדיף להמשיך להתנגד. אין לכם מה לפחד. אבל לא הייתי מודעת לזה שיש שם איזה רגע שרוצה, לא, זה כאילו היה מחוסה, אני לא... זה חוסה מדור. עד שפתאום קלטתי שזה זה, אז פשוט... זה ממש אנרגיה ויולנט, אלימה בגוף. לא, זה לא היה, לא נחווה כמשהו אלים, אבל זה פשוט, שנחבתי ולא זזתי, ואז פשוט כל הרגש הזה, כל הדבר הזה יצא והציף, וזה היה ממש שום דבר. אבל הרגש, שאומרת הרגש ואני אומר הרגש, זה גם בעצם הזדהות... זה היה קשור לזיכרון מהעבר, הרגע. וגם הזדהות? כי מי חווה אותו? אתה רגש? אני. רק אתה... אתה מדביק עוד מחשבה. גם רגש אחד, תראו, יש כמה רגשות. אחד יכול להיות כאב או עצב, ואחד יכול להיות כעס. אז זה יהיה ויולנט. בדיוק, נכון. ועצב יתבטא אחרת. מן הסתם השלכתי על עצמה ניסיון שלי דומה. אצל כולם יש גם וגם וגם וגם. כן, ברור. אבל אני הבנתי שזה אותו נקודות. איזה רגע שלא מרגישים, הוא אבל מגיע בעקבות מחשבה, לא מתחילים מלבן. רק אני לא יודע איזה אמונה נכנסה למאגר שגרמה לרגש עכשיו. אבל לפעמים יש... אבל את עשית... מה שהיה אצלי זה היה פשוט משהו שצף מהעבר בכלל שלא... לא הייתי מודעת אליו. פשוט כאילו צף להתנקות, כי אחר כך ראיתי עוד משהו שקשור לזה. פשוט רצה לצאת, ו... אז עצם העצירה עזרה? עצם העצירה? כן, אני פשוט... עצרת כאילו מה? פשוט לא זזת? הייתי פשוט... פתאום ראיתי שיש משהו שם מתחת לכל המלחמה הזאת עם השליליות, ופשוט נשכבתי בשקט ולא זזתי, ואז פשוט הכל יצא עוד. זה פשוט הרגל. שליליות. זה רק מחשבות שליליות. זה רק תגובה לאיזה משהו של זיכרון מעבר שהוא כואב. בדיוק, זה מה שאני. אם אני מבין את זה, שיש מחבר שליליות, יש שם אני שמתנגד. למה הוא מתנגד? משהו שהולך לבוא. אם אני מבין את זה, בסדר, עוצר. כי אם לא, אני ממשיך בלי לשים לב. עוצר מה? כשאתה אומר עוצר, זה אומר למוח.
לא, אני לא יכול להגיד למחשבות כלום. אני מזוהה כזה שחושב. כן. כן, אני לא יכול להגיד לי. העוצר זה מה שאתה אומר לנו פה, להסתכל עם סטיל, להיות סטיל? עוצר. כשאת עוצרת פיזית, מה את רואה? חשה יותר? כן. את רואה את התנועה? המנטלית? לא פעם שאתה אומר לעצור אותך, זה מגיע לי המחשבה. בסדר, כשלא. אנחנו בימים האחרונים, ברגעים האחרונים, אנחנו עוצרים פחות לקצר. כשהצירות יכולות להיות יותר ארוכות, אז הכל מהכל. אה, כאילו הצירה בתקום המרכבת. ביותר חושים, ביותר... היא לא מכסה על מה ש... היא לא סוגרת במקום. כשאת מדברת, את רואה את המחשבה? או שומעת את המילה שיוצאת? שומעת את המילה. כשאת לא מדברת, את רואה את המחשבה? לפעמים איזה מחשבות את חושבת להגיד? אני שומעת אותה, אני רואה. אוקיי. שומעת אותה? זה אומר עכשיו פתאום הסנכרון שזה היה בדיבור, חתכת עם האובייקט. אז את רואה יותר את המופשק, לא? אם את ממשיכה לזוז, המחשבה יכולה להמשיך להתנגד והיא נחבט עם התנועה. את לא שמה לב. כי התשומת לב שלך היא על פעולות פתאום. פעולות, בינתיים מחשבות, את בסרט. בכלל, ההרגל של הגוף לפעול, וההרגל של המחשבות השליליות, הם בכלל, אין להם שום קשר אחד לשני. לא שמת לב, אפשר לנהוג. ולהיות בכלל בסרט. אפשר לעשות משהו, אתם שוטפים כלים, פעולות שהן אוטומטיות כבר, הן בתוך, הן מכני בגוף. המחשבה עזבה את הגוף, היא לא שם בכלל. אם לא עצרת, אז עצומת לך, זה כמו עצומת לב רגע פה ואת בסרט. את שקועה בכלל ואת לא שמה לב לפעולות. את רגע חוזרת לפעולה, פתאום את לא זוכרת מה היא. הכל נהיה, זה... בלגן. בשביל התודעה בלגן זה הכי טוב. למה? חסה. מסתתרת שם. תראו, אם אתם בדיבור עם עוד בן זוג או מישהו, והוא מתגונן, אתה מצביע על משהו, הוא מתגונן, הוא התחיל מכל מקום שלא בא, הוא מתחיל לסובב את זה, ובסוף אתה אומר, אני בכלל לא זוכר על מה אנחנו מדברים. מה קרה? היא קפצה, מרחה, זזה, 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 זזה. הנושא כבר נשכח. זה כיסוי, רבותיי. כיסוי. הוא נשכח עד להזדמנות הראשונה שהוא יעלה בקרבות. כן, לא, הוא באותו רגע. הוא מתחבר, הוא לא... כן, כיסוי. ברור, זה אין כיסוי. אותו דבר גם, יש לכם לשים לב. אם אתם, נניח, אני בא ואומר, אתם משתפים משהו ואני אומר משהו בחזרה, ואתם מתגוננים או רוצים להראות לי משהו שאתם רואים, כי אני חושב שאתם לא רואים. עצם זה בתוככם, אם אתם מגינים על זה, אתם עדיין משמרים פוזיציה של זהות שגויה. ככל שתכירו בזה שמנסה לגונן, יותר אתם תראו אותו. כן? נניח אני אומר משהו, את אומרת משהו, ואני אומר לא, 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 זה בכלל לא, ואת אומרת, לא, אני חוויתי... ברגע שאת נכנסת לשם, את מגוננת על מישהי או מישהו שאת רוצה לשמר, לא רוצה באמת להסתכל עליו. אתם מבינים את הדוגמה? עכשיו, זה לא רק, אני נותן דוגמה פה, זה כשאתם בחיים. כשאתם נכנסים ואתם מגוננים על משהו, מנסים אפילו להראות למישהו, אפילו הוא מאשים אתכם, ואפילו שאתם יודעים שהוא בכלל רחוק וזה לא קרוב לחוויה, ברגע שאתם מנסים להראות לו אחרת,
כי אתם רוצים שהוא יתפוס אתכם אחרת, אתם מגוננים על משהו שהוא שגוי בתוככם, זהות שגויה, אתם משמרים אותה. בגלל זה, כל סיטואציה שאתם רוצים להיות צודקים, כשאתם מתווכחים, אתם צריכים לבדוק, או רבים בכלל, זה כבר זזתם מה זה רחוק. רק אתם צריכים לראות על מה אתם מגוננים. ככל שיהיה לכם פחות עניין לגונן על זה, כי אתם תראו שאין שם רווח אמיתי. אני רואה שיש פה שזה יושב גם דפוס, לפחות אצלי. מה זה דפוס? על דפוס שאני חייבת להיות בסדר, שאם אני לא אהיה בסדר, לא יאהבו אותי ולא יקבלו אותי. מה זה דפוס? זה משהו, זה הכל שלך, אבל זה הכל משהו, זיכרון מהעבר. כל ההזדהות היא מה? זה שקור. גם מאיפה? על אני דפיס. הכל מהעבר. כן, אמרתי. רק שזה דפוס ש... כן, רק אצלך ואצל כל את האנשים בעולם. זה אמונה. זה מסוג של אמונה. ייחודי לכולם, מה שנקרא. בסדר, אבל אני ראיתי את זה בעצמי, לא ראיתי את זה בך. מה שקורה, תראו... יכול להיות שזה אצלה יותר דומיננטי, חלק הזה. נכון, בדיוק, אצל כל אחד. העניין הוא שמה המחשבה? איך היא מצדקת את עצמה? אני רואה את זה אפילו קורה, ואני מסתכלת על זה שזה קורה לי, ועדיין יש לפעמים את האוטומט הזה שממשיך לעשות. לעצור. לא להזין את זה. לא להמשיך. אם רואים אוטומט, זה העצירות הפיזיות, אחרי זה יקרו מנטליות, רבותיי. או זה שלבים, שואל למה, שלבים? הנה. אני לאט לאט לוקח בשלבים, או ככה זה קורה, זה לא אפילו. יש שלבים, פיזי, אז זה קורה. יש פה, ככה זה מעלה איזה רעיון לתרגול טוב, שבמצבים כאלה שבמהלך היום מישהו מאשים אותי, ולמרות שאני יודע שאני צודק, תקבל ולעצור ולא להגיד. נכון. כאילו... לא לצאת צודק, למרות שכאילו המחשבה תגיד כמה אני צודק וכמה הוא טועה, לעצור ולא להגיד. נכון. יכול להיות תרגול מאוד מאתגר, אבל חזק. הוא לא מאתגר. הוא... מאתגר את המחשבה כרגע. אני קורא לזה תרגול מאיר עיניים, באלף. אם אני באמת רוצה לדעת את האמת. טוב, אז לשים לב מה עולה בתוכי, למרות... שיש לי את הצדק שלי או אתה... רק הצדק שלי הוא דמיוני. הוא דמיוני, הוא שאול, הוא לא מקורי, והוא בכלל לא אני. הוא שלי, וזה שחושב שזה שלו, זה שחושב את זה אפילו, ומזוהה כישות נפרדת, זה לא אני. בואו נחזור רגע. אחד התירוצים, כשהמחשבה היא אומרת, כן, רק זה ההרגל שלי. מה היא אומרת? זה קורה, זה ההרגל שלי, ככה אני רגיל. לא. ככה ההרגל, אוקיי, שהוא עולה, אז מה? גם אתמול בשיחה, שיקפתי את זה למישהו בכלל בחול, בארצות הברית. אז הוא אמר, איך הוא קרא לזה? It's my habit. אז הצבעתי לו, זה היה. איך אתה יודע שזה יהיה? כשאתה אומר שזה הרגל שלך, זה אומר, אתה גם שותל את זה באותו רגע? לעתיד. אתה משמר. נכון? כי אם אני אומר זה הרגל שלי, זה אומר, אני לא אומר זה כבר נגמר. לא, זה אומר זה אני. זה אומר זה אני. ומה שהיה הוא שיהיה. כן, ובדיוק זה. אז תשימו לב. מאוד בחדות. זה נקרא ויג'לנס. חדות. לזהות את זה. כן, זה הרגל. מה אתה מצדק עכשיו? מה אתה אומר? שזה היה וזה גם יהיה, וככה זה?
הרי כל מה שכל אחד חווה, אתם לעולם לא יודעים אם זה עוד פעם יופיע. אני לא יודע כלום. זה שזה היה ככה, זה נגמר. מה קורה עכשיו? אני יכול להסתכל. מה יהיה? אני רק מדמיין את העבר. אין לי מושג. לא ידוע. Unknown. אם אני, ככל שאני מכיר את unknown, אני גם עכשיו חי ככה. מה זה אומר? בתוכי, בראייה ביני לבין עצמי. unknown. מדמיין. כן, אני מדמיין. רק. אתה כבר יודע שזה רק דמיון. אני מזהה, לא... אני רק מדמיין עבר. אין לי שום מושג, אני לא מדמיין שום דבר אחר. ככל שאני רואה את זה, אז אני מבין גם שזה הרגל. אני לא, אתם לא שומעים אותי שאני אומר, כן, זה רק הרגל. ואם אני הולך ובוחן בתוכי, אותו הרגל, באותו רגע שאני נמצא, בלי לקטלג את זה יותר עם הרגל, זה קרה פעם? לא. זה בפעם הראשונה, לא? זה תמיד בפעם הראשונה. נכון. אתה, כשאתה אומר הרגל, אתה נותן לזה המון כוח עליך. לא, הרגל זה גם משהו לחוז בזמן, ויש עבר רשתי, משהו ש... אז נעצור.